אבל אנחנו רוצים לצרף אלינו את לישי, שהוא סטודנט בימים כתיקונם, אבל עכשיו נמצא בשדה התעופה ברומא, רוצה לחזור לארץ. שלום לישי. מה קורה? בסדר, טוב, אתה ממוגן היטב כמו שאנחנו רואים, גם עם מסכה, עם פילטר. ספר לנו קצת על מה שקורה בימים האחרונים, ולמה רק עכשיו אתה חוזר לארץ? האמת שהמליצו לי לחזור לארץ לפני שבוע, שבועיים. הייתי קצת רגוע, בוא נגיד מדי. עכשיו החלטתי פשוט לחזור לארץ, כי פשוט סוגרים את כל איטליה. כאילו, לדעתי הכניסו את אנשים לבידוד בימים הקרובים, אנשים נוערים על הסופר, כאילו, אין שום דבר בסופר. העיר יחסית היא רפאים, סגרו מסיבות, מועדונים, ברים, מסעדות, מה שלא יהיה. עכשיו גם תנועת רכבות, אוטובוסים, הכל נפסק. הלימודים, שלא לדבר, נפסקו כבר לפני שבוע. בעצם איטליה עכשיו, גם רומא, אנחנו בהתחלה דיברנו על צפון איטליה, אבל עכשיו כל איטליה בעצם משותקת. כן, לגמרי. כאילו, לגמרי. ממש סגרו את כל האזורים, כאילו, אני יודע שגם אסור לרדת מהצפון לדרום. אתמול בלילה העבירו את כל איטליה למצב אדום, זאת אומרת, אין אזורים אדומים, עכשיו, כאילו, אין אזורים אדומים כתומים וירוקים, עכשיו הכל אדום. כמה זה מלחיץ? טוב, אני מניח שזה מלחיץ מאוד, כי אתה כבר בשדה התעופה, כן? אז זהו, כאילו, יותר פשוט הלחיץ אותי, כאילו, אני מתאר עצמי שזה יגיע גם לישראל מתישהו, כאילו, בזמן ה... מקווה שלא, כן, אבל זה כנראה יגיע. אני פשוט מעדיף כנראה להיות בארץ עם המשפחה ולעבור את זה שם, את התקופת הסגר של הקורונה, עד שזה... עד שימצאו חיסון, או אני יודע, שבסגנון. אתה מרגיש טוב? רק נשאל לוודא, כי אתה בדרך לישראל. וואי, מרגיש סבבה לגמרי, לחוץ. את הכלב שלי פה. אתה גם עם הכלב? כן, רוצים לראות אותו? כן, בטח. שמת גם לא מסכה? היינו, חמוד. אוי, מעולה. הוא נראה גם קצת עצוב, אני חייבת להגיד. הוא עצוב, הוא לא מבין מה קורה. הוא ממש כאילו, יחסית, לדעתי. טוב, יש לך כבר חדר בבידוד שאתה יכול להישאר פה בישראל? ההורים כבר ארגנו? כן. האמת, Airbnb שהזכרתי לשבועיים פשוט, עם חצר לדוני. ואני מתכוון להיות שם בבידוד של שבועיים, ואז לצאת לחופשי. טוב, התנהגות אחרי. מתי הטיסה, דרך אגב? מה זה? מתי הטיסה? 12:05. אוקיי, אז זה עוד אותו, נאחל לך בהצלחה, ונרגשים, מה שנקרא, לקבל אותך בארץ לבידוד. ממש, אני שומע את ההתרגשות. לא, אנחנו באמת נרגשים. אתה קצת מגמגם, מה חס וחלילה, תבוא, אתה ודוני, אם אתם רוצים, אתה לא חייב Airbnb, אתה יכול לקחת חדר גם אצלי בבית. או אצל אלכסנדר. תלוי. שקו, סבבה, לא. אבל את כל הכבוד על ההתנהגות האחראית, שיש לך Airbnb עם חצר. תודה רבה לישי. תודה, טיסה נעימה בחזרה.